היום השתנו החוקים במדינת ישראל, אתה מכיר? כן, שמעתי. מה שמעת? שמעתי שאין בידוד בינתיים, 4 ימים, מדינות ירוקות. זה מה ששמעתי בינתיים. אתה תכננת את החופשה מתי, אם אפשר לשאול? לא תכננתי, פשוט ילדה רצתה לסבתא שלה, אז נגעתי ילדה, וקפצתי לשבוע וחזרתי. פשוט לא היו טיסות, אז הייתי צריך להישאר שם השבוע. אתה ידעת שיש מצב שאתה נוסע לבולגריה וחוזר לפה לשבועיים בידוד, נכון? כן, ידעתי. וקרה נס כנראה בסוף שבוע. בעזרת השם. בעזרת השם קרה נס כנראה. טוב. אבל לקחתי כל אחד לוקח סיכום, אין מה לעשות. יש סיכויים כאלה בחיים. לוקחים. שאלה לישראלים. עכשיו בולגריה נחשבת יעד שאפשר לטייל שם ולא צריכים להיכנס לבידוד. כדאי לנסוע לטייל? מה שאני ראיתי, הרבה אנשים יש. אבל אף אחד... בינינו לא שומרים על המפגק, לא שומרים, אני לא יודע מה יהיה עוד חודש, חודש וחצי. צעת, יש פחד עכשיו, אם בן אדם חושב כמו שצריך, לפי דעתי יש קצת פחד. לך תדע מה יהיה עוד חודש וחצי, חודשיים. טיילתי שם, אני הסתכלתי, ראיתי למה מדובר. תספרי לי מה עשיתם בבולגריה ו... הלכנו לנופש, לנוף קצת מהקיץ. את הלכת בידיעה שאת אולי חוזרת לשבועיים בידוד, נכון? נכון. אז למה עדיין החלטת לנסוע? כי אני עובדת במערכת החינוך, אז החישוב היה שיהיה לנו בדיוק שבועיים. שמעתי את החדשות, את היום יכולה לנסוע הביתה רגיל? כן. תספרי לי על זה, כאילו על התחושה. בסדר, התחושה היא נהדרת. בולגריה ריקה מתיירים, אז לא נפגשנו עם הרבה אנשים. ואנשים בבולגריה שומרים על ההנחיות, יש מסכות? כן, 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 ההנחיות בדיוק כמו בארץ, כן. אתה לא יכול להיכנס למקום ציבורי בלי מסכה. שומרים על מרחק, אין הרבה אנשים, ריק. עכשיו, את הטיסות, את הטיסה הזאת ספציפית, את הזמן כששמעת כבר שאין חובת בידוד מבולגריה? לא, הטיסה אני הזמנתי בלי ידיעה, רק שהיו דיונים על זה. אולי שאלה לסיום, בולגריה נחשבת מדינה ירוקה. הרבה ישראלים שרוצים לא לחזור לבידוד ילכו עכשיו כנראה לבולגריה. ממליצה, איך זה נראה היום הרחובות בתקופת הקורונה? הכל כזה ריק, הם צמאים לתיירות, במיוחד ששומעים שאנחנו מישראל מאוד שמחים, מאוד מחייכים. וכיף לבוא לשם, רק שיקחו בחשבון שחם גם שם. הייתם בחופשה בבולגריה? בבית, גם בבית וגם פה אנחנו בבית. אתם בבולגריה במקור? אנחנו בולגרים ואנחנו גם חיים. אוקיי. חזרתם לארץ? ספרי לי מה את יודעת לגבי החוקים החדשים. החוקים? אני בשעה 2, אנחנו לא נהיה בבידוד. וגם לא צריך. וגם עוד אני יכולה להגיד שכל זה, כל החום הזה פה בארץ, זה הכל שקט. כי בבולגריה באמת אתם חופשי, רק במקום סגור שמים מסכה. כבר יותר מדי פה. אני רואה אנשים מבוגרים ברחובות בקושי, הולכים ויש להם מסכה. זה לא בסדר. סגרתם את הטיסה עכשיו כשידעתם שאין בידוד בארץ, או שסגרתם את הטיסה לפני? לא ידענו, פשוט ככה יצא. הייתי פשוט. אז עכשיו בעצם מבחינתכם חזרתם כרגיל עכשיו לארץ? כן, חזרנו. מה התוכניות הבאות? מה מפה? אני קודם הולכת לישון, ונראה מחר אם אני הולכת לעבודה. יש לי שאלה, יש אנשים שאמרו לכם שהם מעדיפים בימים הקרובים לא להיפגש איתכם, שנראות שאתם בריאים, ואז אחר כך קצת חוששים? אני ישראלי ואני רוצה עכשיו לטוס לחופשה בבולגריה. תמליצי לי, כדאי? כן, כן. אתה יכול לנשום. בלי מסכה ברחובות, כן. הכל ריק, לא? איפה ריק? הרחובות, תספרי לי איך עכשיו נראה רחוב בבולגריה. הכל רגיל, אין שם קורונה, כאילו לא היה ולא קיים.